לפני שעזבתי את ישראל, עברתי לארצות הברית. ארצות הברית, גרתי בתל אביב, בשכונת עין החשמל. בשנים שבהן גרתי בארצות הברית, עבדתי לטובת המוסד שמתרחשים על בסיס יומיומי בעזה, הרג נשים וילדים, זקנים, הפצצת בתי חולים. ההתנהלות הזו תגרום ההנחיה שנתתי יחד עם שר הביטחון לצה"ל ולשב"כ להסתכל. אני במצב לא פשוט כבר תקופה ממושכת, כבר מעל 7 חודשים.